לפני 8 שנים הגיע לאוזניי שבתל אביב יש את האוסף האישי של היינריך הימלר. הלכתי לראות אותו, ראיתי שיש 350 מכתבים ומלא מלא מלא תמונות ויומנים אישיים. תמללנו את זה לגרמנית מודרנית, ואז תרגמנו את זה לעברית ולאנגלית שנוכל להבין מה יש בו. ויצאנו לדרך לתחקיר שנמשך בעצם 7 שנים. Ich wusste, jetzt komme ich noch ein paar herrliche Stunden zu meiner kleinen Frau, die lieb zu mir sein wird und wir können... בערך לפני 3 שנים, כשהבנו שצריך גם להביא לזה ביטוי ויזואלי, אז התחלנו תחקיר ויזואלי ותחקיר ארכיונים בכל העולם. כיוון שהסרט מורכב מכל כך הרבה מקורות שונים של ארכיונים, מ-16 מילימטר, 35 מילימטר, 9.5, 8, סופר 8, הרמנו את הכפפה והקמנו סטודיו רסטורציה משלנו, הבאנו מומחה מחול שהדריך צוות של 10 אנשים, ושאחר כך במשך 7 חודשים עבדו 2 משמרות ביום כדי לאפשר לצופה לראות את מה שיש על התמונה בלי לפגוע באותנטיות. אין תחליף לעין האנושית, כי המחשב לא יודע להבחין בין הלכלוך לבין פרטים שהם מאוד חשובים לשמור אותם בתוך הפריים. אחרי כל עבודה אוטומטית שאנחנו נשים על השוט, אנחנו צריכים באמת לחזור אחריו, ובמידה שהוא לא מצליח לתקן את זה כמו שצריך, אנחנו פונים לכלי של המניואל. נורא פחדתי שזה יפגע באותנטית, אבל בעצם גיליתי והבנתי שבעצם מה שאפשר לעשות היום זה לקחת פריים, להוריד ממנו את האבק, את הסריטות, את הפגמים, את הלכלוכים, ולהביא אותו למצב שהוא היה נראה בדיוק לפני 80 שנה כשהוא צולם. הסרט אדם הגון מורכב מ-90 דקות של ארכיונים אילמים, בין 1900 ל-1945, בתקופות שבעצם לא הקליטו עדיין סאונד. המחשבה סביב הסרט הייתה לתת ביטוי מהימן לאותה תקופה, ומכאן נבעה החלטה מרכזית שאנחנו משחזרים את כל הסאונד בסרט. אם אנחנו עומדים עכשיו בגרמניה ב-1920 בפינת רחוב, אז אנחנו נשמע את רחשי הרחוב, אנחנו נשמע סוס ועגלה שעובר, אנחנו נשמע את קולות האנשים, וניתן לצופה בעצם את החוויה שהוא נמצא בתוך הסצנה עם השחקנים ועם האנשים באותה תקופה. München, 28. Februar 1928. Brief Nummer 65. הדיוק ההיסטורי היה מרכיב מרכזי בפסקול של הסרט, וכל סאונד שהוספנו, כל מוזיקה, נבדק על ידי היסטוריונים ונמצא מתאים לאותה תקופה. ההחלטה לבנות את עולם הסאונד היה חלק בלתי נפרד מתהליך הרסטורציה של התמונה. הרסטורציה הדיגיטלית זה דבר מדהים. אתה רואה את הפריים מלוכלך, שרוט, מעובש, ואחרי התהליך פתאום הכל נקי. זה פותח אפשרויות מדהימות לבנות את הסאונד פריים ביי פריים ולהעביר את החוויה הקולנועית בצורה הכי עוצמתית. כיוון שבעצם מדובר בסרט היסטורי, אז לא הייתה ברירה בעצם אלא לקחת שחקנים. אבל נורא רצינו להישאר רעיונית, נאמנים למקור ושתהיה עקביות. כשבחרנו את השחקן שישחק את היינריך הימלר, כדי שהבן שלו יוכל להיות את הימלר הצעיר, והבת שלו תוכל להיות גודרון. Try to make a voice of a child. Die SS-Männer sprechen mich jetzt alle mit Sie und Fräulein Gudrun an. Das hört sich so komisch an.